עד מחר. אתם על הקשב, מגזין החיילים והחיילות של גלי צה"ל. בשבוע שעבר, ב5 בינואר, צוין יום נפילתו של רב תורה יוסף יוסי מועדי, זיכרונו לברכה, לוחם גולני שנפל במהלך מבצע עופרת יצוקה. ואנחנו רוצים להגיד עכשיו שלום לסמיר, קמ"ט חקלאות במינהל האזרחי, אבא של יוסי, שיספר לנו עליו ועל הדרך שעבר בעצמו אחרי האובדן. שלום, תודה רבה שאתה מצטרף אלינו. הכבוד הוא לי, ערב מצוין, תודה. הכבוד הוא לנו. קודם כל, תוכל גם קצת לספר לנו לעצמך לפני שנתחיל. אוקיי, שמי סמיר מועדי, תושב בירכא, נולדתי כמובן בירכא, היום בחיפה, אבא ל3 ילדים, יוסף יוסי הבכור, דימה אמצעית, אמיר הילד כבר בן 30, מהנדס, כמו שאומרים. כן, תמיד ילד, כן. כמו שאומרים, כבר 2 ומשהו עושה מילואים, באותה יחידה שהוא משרת, וכמובן אשתי מפקחת במשרד החינוך. פשוט אנחנו משפחה של 3 ילדים. נכון, הילד הבכור הוא כבר איננו, כפי שאמרת, ב5 לינואר ציינו כבר 17 שנה. אוי, איך קשה להאמין ולדמיין שכל כך הרבה שנים עברו וכאילו זה רק אתמול קרה. כי הזמן לצערנו הוא לא מרפא, לא מאחה, הוא פשוט קטן וגדל, אבל לעולם הוא לא ייעלם, וככה הוא נמשך איתנו והולך איתנו כל הזמן. אני רוצה להגיד לך פשוט, מבחינתי יוסי נמצא איתנו כמעט כל היום, 24 שעות, לאורך כל השנה, ואנחנו ממשיכים בחיים, כי החלטנו שצריכים להמשיך בחיים, ולהפך, גם מנסים גם לתת לאחרים את התמיכה ואת העדות בכדי שהוא נוכל, כמו שאני נותן בלא מעט הרצאות לחבר'ה לבני נוער, כאילו לתת את התרומה, את הניתנה למען המדינה, כי אני חושב בעיניי זה דבר עילאי שאסור לנו, אחרת אוי ואבוי לנו, אנחנו נאבד את הדרך ואנחנו לא רוצים להיות שם, להפך, ואנחנו צריכים להיות גאים בילדים. אני אומר על כל אחד ואחד שנפלו למען הגנה על המולדת, מבחינתי כולם גיבורים אחד אחד, ולכן אנחנו חייבים להמשיך את הדרך וללכת עם ראש מורם, אפילו במאות שאני עושה לזכרו בחודש שהוא נולד, באוקטובר. אז על החולצה מקדימה אנחנו כתבנו בסוף החיים ינצחו. לחיות לאורם. חד משמעית, וחייבים, כי זה, בעצם זה הדרך שאנחנו התבאנו לעצמנו ואנחנו חייבים להמשיך בה. אז תוכל אולי לספר לנו באמת קצת על יוסי, מה אפיין אותו? מי הוא היה? יוסי קודם כל היה ילד שנולד, החליט שהוא מקדים. כמה איזה חודשיים לפני הזמן נולד כפג. ממש רק רצה כבר להגיע, כן. ממש להגיח לעולם, כמו שאומרים, כפג פחות מ2 קילו בתוך פגייה. אבל לאט לאט כנראה מתברר שפה צומח לנו ילד מדהים. לוחם מגיל צעיר, כן. מה זה לוחם מגיל צעיר? שמע, מגיל צעיר מאוד הוא חלם ואמר, הוא חייב להיות בגולני, לא יעזור. כן. תאמיני לי, זה חלום שבסוף התגשם למרות כל הקשיים שבדרך. חד משמעית, ואני אומר לך, זה משהו כאבא שלו בזמנו שירת בגולן, אז זה נכון, הלך בדרכך. נכון, אמנם לא היה באותו גדוד שהייתי, הוא היה ב13, העיקר גולני. העיקר גולני. העיקר גולני, בדיוק. תאמין לי, כמו שאמרנו השבוע, דיברתי עם מג"ד 13, אמרנו, כולנו משפחה אחת, פשוט התקשר גם לחזק אותנו ב5 לינואר, באמת, ובסופו של דבר, אתה אומר, זה מה שהיה, הילד אמיץ, ילד שאהב את החיים, פשוט הלך עם החיים. אתה יודע מה, אפילו בחדר שלו, בבית, לעולם לא הייתה לו מיטה, תמיד היו ספות ששם כולם ישבו על הספות, לא ישנו. נערך. אני אומר, ממש, כל הלילה. אין, זאת אומרת, לא היה רגע דל. קמים בבוקר, שמים את התיק, הולכים לבית ספר, חוזרים וככה כל היום ממשיכים. ילד שאהב ספורט, אהב לגלוש, שחייה, אהב, איך אומרים, קפוארה, קרב מגע, את כל הסטו רק רצה לטעום מהכל. הכל, ממש, לא רצה להפסיד, כאילו, לא רצה להפסיד כלום, ממש ככה אתה מרגיש היום שאתה מנתח. הוא גם היה, איך אומרים, איך אמרה לו המנהלת בית ספר בתיכון, פשוט נפילתו של הזמיר הדרוזי, שכתבה עליו בעיתון, הוא היה שר, זמר ברמות, תאמינו לי. איך אומרים, אפילו אחרי הנפילה, שאני מחטט בתוך המחשב שלו,
הוא מה קורה, אני מוצא 8 שירים שהוא הקליט בקול שלו. וואו, זיכרון אדיר שיש לכם ממנו. מה זה? אני הקמתי אתר אינטרנט ששם כל כך הרבה חומרים לילד בן 19 וחודשיים, שקשה לי להאמין שאני... אני מסתכל על עצמי בגיל אוטוטו 67, ואני לא חושב שיש לי את כל מה שיש לילד הזה. זאת אומרת, כל כך הרבה דברים מסביבו. זה מה שאני מדבר על חברים שמסביבו כל הזמן. אפילו שלפני כמה שנים, בשנות 20, עשינו סרט לתאגיד השידור, למכאן, והשם של הסרט היה יוסי אגדה דרוזית. וואו. אתה מבין? סליחה, הדבק אגדה דרוזית, הוא היה כמו דבק שחיבר בין כל החברים. ממש מכל החברים, גם דרוזים, גם יהודי. למרות שהוא נכון, הוא גר בחיפה, התחנך מגיל 0 בחיפה. כל החברים שלו יהודים, אבל הוא לעולם גם לא שכח מאיפה הוא הגיע. וזה, בעיניי זה סופר חשוב. והוא תמיד חיבר בין חבר מכאן לחבר משם, ולכן קראו לו הדבק. כאילו באמת צריך לחבר בין כל כך הרבה אנשים. הדבק שמחבר, וגם עכשיו, רק מהקצת שאתה ככה מספר לנו עליו, אנחנו מצליחים להבין את זה, ולראות איזה בן אדם של לחיות לגמרי את החיים במלואם. אז באמת הוא התגייס לגולני לתפקיד שהוא חלם עליו, והוא נופל במסגרת התפקיד במהלך מבצע עופרת יצוקה. מה אתה מרגיש בנוח לספר לנו על האירוע? א' כל, יוסי, במסגרת השירות שלו, הרי היו שם פלוגת, מה שנקרא מסלול. כן. הוא היה קשר, בוא נתחיל מזה שהוא היה קשר מ"פ. מה זה אומר? זאת אומרת, החייל הכי טוב, בעצם הוא, המ"פ בוחר אותו בשיהיה הקשר שלו, וזה מה שהיה. הצליח לחבר בין כל החיילים למפקדים, כאילו הגשר הזה, הדבק, כמו שאמרתי, תמיד, תמיד, תמיד. יוסי פשוט מאוד, אמרתי, התעקש להגיע לגולני, ותודה לאל, אני אומר תודה, כל כך שמח בשבילו שהוא הגיע לשם, נכון, זה לא קל להגיד את זה, אבל לפחות הוא עשה מה שהוא רצה ומה שהוא חלם. הלך עם זה עד הסוף. הלך את זה עד הסוף. יוסי היה לוחם ממש מדהים, כמובן, בוא נגיד ככה, שהתחילה כל האירועים לפני תחילת הכניסה לעזה, אז יוסי נקרא לדגל עם כל החבר'ה. וכמובן היה כל כך שמח, אתה קשה לתאר את זה. רק רצה לתת לעצמו כבר להילחם. ואשתי אומרת לו, יוסי, תעזוב, אל תיסע. מתחננת, תעשה לי, תפצע את עצמך. אמא, את ממש מדהימה אותי. מה, אם אני לא אני, אז מי? והיא מחבקת אותו, והוא יוצא לו, ואני לוקח אותו לתחנת אוטובוס, ואז אשתי קוראת לו, יוסי, בוא הנה, ועוד חיבוק, לא רצתה לעזוב אותו. פשוט מאוד, אני עד היום זוכר את הדבר הזה, שכל כך מרגש אותי מחדש. אתה מבין, ואז נכנסו, אפילו לפני הכניסה לעזה, ששהו שם במחנה, לא רחוק, גשם זלפות, כמו ממש בתקופה הזאת, חבר'ה, כולם צירונים, צריך להבין, 9 חודשים בצבא, כולם מבוהלים, כולם, מה זה, מפוחדים, מכונסים בתוך עצמם, משהו שקשה לתאר אותו, ומשום מקום, פתאום יוסי קם עם מברצ'ית שיניים, ומתחיל לטפס, ולקפץ ממיטה למיטה, ולשיר את השיר האישה. וואו, באמת הזמיר, כן. ועל זה גם בית אביחי בירושלים עשו עליו סרט אנימציה ממש על הקטע הזה שהוא עשה שם, וזה חברים סיפרו לנו. וגם תוך כדי לחימה יוסי גילה אומץ, וזה לא אני, זה המ"פ שלי שלא אמר לי שאנחנו עד היום בקשר איתם. מדהים. ממש משפחה אחת, ממש משפחה אחת. מתקשר אליי כמה ימים אחרי, גם שלח את אבא ודודים שלו להגיד שבזכות יוסי הוא חי. וואו. כאילו יוסי פשוט נשכב עליו משום מקום, ואיפה שלא כיסה אותו הוא נפצע ונפצע קשה והיה בטיפול נמרץ, אבל אנחנו כל כך שמחים בסופו של דבר הוא חי ועד היום בנק. ואתה אומר לך את האמת, בתוך נימה אישית אני אומר לך חברים, זה לא ממנו, זה מלמעלה, כוח עליון, לא בזכות יוסי. אז שתבין את הקשר, ועד היום אנחנו ממש 17 שנה. אני בטוח שהם גם עוזרים ולוקחים חלק בהנצחה של יוסי, נכון?
הם באים אתה יודע מה, יותר מזה, ההורים שלו כל שנה באים ועוזרים לנו במסיק הזיתים, יותר מזה? וואו. שנבין את הקשר. עשינו את אמירות, בשעה 6:30, אבא ואמא נמצאים כבר במצפור בדרך נופו באזור חיפה, בקריית אתא, שתבין, אנחנו באמת, זה משהו שהוא מדהים, ואנחנו גם באמת מחבקים אותם. אני מאמין בדבר אחד, ואני גם ככה עם כל החברים, שאתה מחבק אותם, אז הם יחבקו. אני יותר מזה, אני אגיד לך שהיינו גם אני ואשתי במעל 40 חתונות של החברים שלו. וואו. שנבין את זה, עד כמה זה... אתה מה? באמת אתם משפחה, כן. תודה לאל, ואני חושב שאנחנו כל כך גאים בזה, ואנחנו עושים גם את זה למען יוסי, מבחינתנו, וואלה, זה הכל, ואנחנו משתדלים להמשיך ולחיות איתו, ואני גם לא מסתכל על מה שקורה, ועם כל הלוחמים שנופלים, תקוותי שנהיה באמת ראויים להם, כי כל אחד ואחד זה עולם במלואו, כל אחד ואחד הוא גיבור, וזה קשה לתאר. אז אני חושב שבסופו של דבר הכוח שלנו הוא לדעת איך להתמודד עם זה ואיך להמשיך הלאה. להמשיך לחיות ולהמשיך לחיות גם באמת לאורה, כמו שאמרנו בתחילת הרעיון. לסיום, סמיר, נשמח לפני שנשמע את השיר שבחרת לנו, אם יש לך איזה משהו שחשוב לך שאנחנו ניקח איתנו מהשיחה הזאת, וגם אתה יודע, אולי גם ממי שיוסי היה. א' כל, אני באמת תודה לכם על כל מה שזה באמת. תודה רבה לך כמובן. חוות דעת שניתנת לי את ההזדמנות באמת לספר מה שיוסי עושה, מה שיוסי עשה. מבחינתי זה המוטו שכביכול מנחה אותי בחיים. כמו שאמרתי, יוסי גם אהב הרבה שירים, הקליט לא מעט שירים, גם שירי דיכאון, ואפילו שיר שאני עד היום שומע אותו ואני מתחלחל, שכאילו משהו שמזכיר את המוות, שנבין. אז אתה יודע, ובכל זאת, הקול היפה שהיה לו זה... תאמין לי עד היום שאני בשמע באוטו ואני מקשיב לשירים שהוא שר, אני קולי דומע, זה עושה לי המון המון... אתה יודע, אפילו שאני בוכה זה עושה לי המון כוחות, ונותן לי המון כוח. כן. להמשיך ולעמוד על הרגליים ולהיות גאה בילד, שזו החלטה שאנחנו מכבדים אותה, ובסופו של דבר הוא מבחינתנו גאווה וגיבור, ומה נגיד לכם? באמת, אין הרבה מילים מעבר להגיד שאני כל כך מתגעגע אליו, ואני כל כך לפעמים מנסה לחשוב איכשהו לחלום עליו, אני לא מצליח, אבל הלוואי שזה יום ואנחנו כן, אני אצליח איכשהו לחלום ולראות אותו בחלום, כי זה חסר לי, ממש חסר לי. תודה רבה לך, סמיר מועדי, אבא של רב טוראי, יוסף יוסי מועדי, זיכרונו לברכה, לוחם גולני, הגיבור שנפל בעופרת יצוקה. תודה רבה לך שסיפרת לנו וקצת נתת לנו הצצה למי שיוסי. תודה רבה לך. אנחנו שומעים פה ברקע את אדם צובר זיכרונות בגרסה של אברהם טל שבחרת לנו. כן, זה שיר שכל כך אהב וכל כך העריץ, אבל באמת, תודה לכם. תודה רבה לך. אז תודה. לכבוד יוסי, תודה רבה. ביי ביי ביי. אדם צובר זיכרונות כמו נמלים בחודשי הקיץ,